לקבוע או להציע לבתי המשפט לענייני משפחה אם לעקור ילדים מבתיהם כדי להגן עליהם או להרחיק גברים מבתיהם, גברים אלימים בדרך כלל. וההתפלות הזאת עוררה תגובה חריפה אצל העובדים הסוציאליים, שנציגתם תדבר איתנו כעת, עובדת סוציאלית ספרה דואק, היא יושב ראש איגוד העובדים הסוציאליים. תשומת הלב שם התעוררה בקשר לסוגיה אחת, שבאמת לידי עובדים סוציאליים, בדרך כלל עובדות סוציאליות, מסורה סמכות מרחיקת לכת מאוד. וזה כמעט להחליט, כמעט להכריע, בגורלם של ילדים, האם הם יישארו בבתיהם, בתים שהם מעמידים אותם בסיכון כזה או אחר, או להרחיק אותם מהבית למשפחות אומנות, או לשלוח אותם לאימוץ. זה לא עול כבד מדי שאנחנו, החברה, מטילה על אדם שהשיפוט שלו גם יכול להיות שגוי. אני חושבת שיש כאן טעות בהגדרה. הסמכות בחוק ניתנה לנו רק לתת חוות דעת. הסמכות לא ניתנה לנו להרחיק, אלא... במצבי חירום ולזמן מוגבל בלבד. זאת אומרת, כאשר אנחנו רואים ילד, למשל, שהוא מוכה ומתעללים בו, אנחנו יכולים להוציא אותו מיד למרכז חירום. אבל אנחנו חייבים להביא את זה מיד לבית המשפט תוך מספר שעות, מספר ימים, אולי קצר, לבית המשפט, להביא בפניו את העדויות ולהחליט האם הוא מורחק מן הבית, לא נעקר מהבית, מורחק מן הבית, להגנה. המגע הישיר עם המקרה הוא המגע שלכם, שאתם מקיימים. ולכן הנטייה של השופט תהיה בדרך כלל להסתמך על חוות הדעת המלומדת של העובד או העובדת הסוציאלית. זה לא חוות דעת של עובד אחד בלבד. יש ועדת החלטה, ועדת מעקב, אנחנו קוראים לה, שיושבים בנציגי ציבור מכל הקהילה המטפלת. יכולו להיות אנשי חינוך, גננות ומורות שמכירות את הילדים והמשפחה, רופאים מקופת החולים שמטפלת, פסיכולוגים חינוכיים ועובדים סוציאליים, ויושבים ביחד כמה אנשים, שוקלים את הדברים שהובאו בפניהם, את העדויות שהובאו בפניהם, ומביאים החלטה או המלצה מגובשת לבית המשפט. תפקידו של בית המשפט, של השופט, הוא להחליט האם לקבל אותה כולה, האם לראיין אנשים, האם לבקש עוד עדויות וכולי, כמו בכל משפט ודיני ראיות. האחרונה, אבל היא פרצה גם בעקבות פרשת הילד שהיה, וגם בעקבות כממוצא אתיופי, וגם בעקבות הערה של שופטת בדימוס, שאמרה שפחות או יותר יש להוציא את הילדים מהבית, עושים את זה אולי בקלות יתרה. לא, זה לא ההגדרה שהיא אמרה, אבל היא נתנה להבין, ועל זה נתפסים חברי הכנסת, ניסים זאב ואחרים, ומתוך זה צמחה באמת הסערה ופרץ הוויכוח הזה. אנחנו צריכים אבל לשאול שאלה כאן. אני רוצה רק לומר, הרי מה קורה? כשיש באמת ילדים במשפחות שמתנכלים, שהמשפחה מתנכלת להם, ההורים או משהו, וזה נגמר בטרגדיה, הרי הדבר הראשון שאנחנו שואלים... איפה הרווחה? זה איך לא... איפה הייתה הרווחה? הרי כל הסימנים היו בשטח, איך לא... זה. לכן אתם נמצאים כמעט במצב שאתם לא יכולים לצאת טוב. נכון מאוד. שואלים אותנו איפה הייתה הרווחה, וכשהרווחה נמצאת, אז אומרים שידינו קלה על ההדק, נכון. ואנחנו סוחרי ילדים או חוטפי ילדים, כפי ילדים שהגדיר חבר הכנסת בדברים שהם בגדר הסתה. אנחנו נמצאים באמת במצב קשה מאוד, אבל זה רק מעיד על זה שאנחנו מאוד בזהירות בעניין הזה, ועושים את כל המאמצים למצוא מערכת תמיכה בקהילה, ומשאבים בקהילה כדי להשאיר ילדים בבית, עם הדרכה של ההורים, ומציאת מקורות תמיכה במשפחה הסובבת, הרחבה יותר. מה שקרה עם הילד האתיופי, שלא הצליחו למצוא מערכת תמיכה כזאת בסביבה התומכת, ויכול להיות שיכולו לחכות עוד קצת בסבלנות,
העניין הזה נבדק ונקבע על ידי בית המשפט, היה הערות של בית המשפט, אנחנו לא חפים מטעויות. כל מערכת שעושה, יש בה שגיאות ויש בה טעויות, אבל אין הרבה מקרים כאלו. גם השופטת המכובדת הזאת הביאה בכנסת, לדוגמה, מקרה משנת 98. אבל מתוך אלפי תיקים שהיא כנראה דנה בהם, ומערכת המשפט דנה בעשרות אלפי תיקים כאלו, להביא מקרה אחד משנת 98, ואיפה שאר המקרים? אנחנו עכשיו, מצילים נפשות כל יום. מצילים נפשות כל יום. טוב, מישהו חצרה? אנחנו חייבים אבל לסיים פה. אני רק רוצה לציין שאנחנו ניסינו לקיים איזשהו ויכוח בנושא הזה, שגם חברי כנסת או נציג של חברי כנסת, שחברי הוועדה שהביא, מתחו ביקורת, יוכלו להופיע גם. אבל אני מבין שההחלטה שלכם הייתה שאתם לא מתווכחים עם... מה יש לי להתווכח עם מישהו שקורא לי סוחרת ילדים? לא, אני מכבד אותך. קיבלנו את ההחלטה שלך והבאנו אותך, אבל אנחנו מבטיחים גם לתת למבקרים של זה, גם כן במה באחת התוכניות הקרובות.